רק עכשיו הכרתי אותו, יאללה. אבנר. למעשה עברנו שם בשער, אני לא יודע אם היום קיים שם שער, והתחלנו לנוע בערוץ הוואדי שנמצא למעשה מעבר לחורשת זיתים ההוא, ולא רואים אותו במדרון אחורי. לאחר מכן עלינו לכפר, ובכפר כמובן היה פיצול כוחות וכל כוח נע למקום שלו. לחימה מסביב, כולם צועקים, ושי לא יודע מאיפה הוא מוציא חלבה, היו חלבות קטנות כאלה. אתם זוכרים אותם? בהחלט. ושי אומר לי, מוטי, היה לי פה פתחן, אנחנו מחפשים את הפתחן וכולם פקודות, והוא פותח את זה, והוא אומר, בוא אנחנו נאכל לפחות שיהיה משהו טוב בפה. זהו, זה מה שאני זוכר בקטע עד לפני שאנחנו ממשיכים הלאה. שלום. היי. היי. היי, שלום. היי, דן. שלום. מה העניינים? אני זוכרת שהיו לו רגליים רזות, שעירות מאוד, והלך עם כפכפים שחורות ומכנסי ברמודה. זה היה... אנשים עד היום לא מעיזים גם שי היה נער מאוד מפותח מכפי גילו, בכל המישורים, והוא גם התגלח מאוד מוקדם וגם שם אפטר שייב. ואני רוצה להגיד לכם שעד היום, אם אני הולכת ברחוב ואני מריחה פתאום מישהו, אני חושבת שזה הברות, אני מסובבת ואני מחפשת את שי. לשבת. היה מכניסה את הדשא, יחף. הוא הזיז את המוכנה אחורה וחתך לו 2.5 אצבעות. And I remember that he was only shouting. He wasn't crying for himself, he was shouting all the time, "Mommy, I'm sorry. Mommy, I'm sorry." And I remember that it was a very, very hard time also for everybody, for the family, because he had lost 3 toes. כשלקחתי לו לבית חולים, היינו בקריזה פה, בפאניקה כזו, וחשבנו אלוהים אדירים. אז כשהוא התאושש קצת, הוא אמר, לא יקחו אותי לצנחנים. בן 10 הוא אומר לי דבר כזה. היה לנו מסע להכרת, לא יודע, זובו, אני יודע מה שם. זה היה במשטרת צנור והוא התעלף. וזהו, פשטנו אותו, פינינו אותו. ואחרי נגמר המסע, הגעתי למרפאה בסנור, בא אליי החובש בהיסטריה, אומר לי, בוא'נה, לחייל שלך יש חצי רגל. נכון, ניגשתי לראות, לא האמנתי. לי באופן אישי היה חשוב מבחינתי האישית גם להתגייס ליחידה קרבית בצבא, אבל הייתה לי בעיה בגב ולא יכולתי לעשות את זה, אבל אני זוכר שמעבר לאכזבה הפרטית, הייתה לי אכזבה, למרות שהוא לא אמר לי אף פעם שום דבר, הייתה לי אכזבה שאכזבתי אותו, כי כל כך עשינו ודיברנו, והיום אני פרופסור מלא באוניברסיטה, ועדיין לא השתחררתי מזה. אתה איתם או איתנו? אני לא מבין. הוא פשוט, הוא הגיע לכולם, אני חושב. נכון, דגן? הוא הגיע לכולם. פשוט לכולם, בכל הרמות. אני השלמתי אותו, הוא הוביל ואני השלמתי אותו. צוות הבא, השלמתי אותו. אי אפשר אחרת, תשמעי. שי, יום אחד הגיע, אני זוכר, הסמב"צים שלי היה להם מאפיה שם, טלוויזיה, כל מיני דברים, ותמיד הדלת של המבצעים הייתה נעולה באמתלות מבצעיות.
הוא בהדפק, מי זה? אמר שי, חבר של הרצל. פתחו לו, חבר, ובאמת ככה הוא נכנס בטבעיות, ובאמת התחברנו. הייתה תקופה יחסית קצרה, אבל באמת חברות כזאת אינטנסיבית שגם לא מקובלת. לא הייתי חבר איתו בפלוגה או במחלקה, בסך הכל אני הייתי קמב"ץ, הוא רק גמר, זה אפילו לא מערכת יחסי עבודה מה שנקרא. אני זוכרת שאמרת שאתה לא מאמין שהוא בצנחנים, בגלל שהוא אף פעם לא חזר עייף. הוא היה מגיע, ומרחוק הוא היה צועק, אמא, אני בא, תדליק את הקומקום! ואז הוא לא היה נח. הוא היה קוצר את הדשא, והוא היה מנקה, והוא היה מביא חול, והוא היה מביא חצץ, והיה עושה דברים כל הזמן. אז אלי היה אומר, תגיד, אתה באמת בצנחנים, אתה צריך להיות עייף. כל אחד זוכר מהחיים שלו איזו תקופה שהוא עובר מהרבה בחינות מלהיות ילד קטן או ילד מבוגר, להיות נער, וזאת הייתה התקופה בדרבן, והמדריך שלי היה שי. שם איבדתי את הבתולים שלי בזכותו, ואני זוכר שהגעתי לשם, זאת אומרת, הוא הכיר לי, הוא כבר הכיר לי כמה נערות צעירות, ובדיוק כשיצרתי קשר עם בחורה אוסטרלית נחמדה והתחלנו לבלות ולעשות חיים, נתן לי להבין שלא צריך כל כך מהר להתקשר בצורה כזאת, ושיש לו עוד בחורות להכיר לי. חיים דיבר רק על בנות, זה הדבר הכי חשוב שהיה לו. שמה? על בנות. מה את שואלת? דיברת על בנות? הוא דיבר, כן. אבל הייתה לך דוגמה של חברים? הוא דיבר. זה היה כמו אח גדול... לא, היינו חברים. מאוד. שי לימד אותו. כן? מה זה דברים? כל מה שקרה לי וקרה לו, היינו מדברים. זאת אומרת, היינו ביחסים מאוד טובים ממני ושי. עוד משהו שאני זוכרת עליי, מאוד חזק בקשר אליו, והיחסים שלנו באמת, שהיו יחסי ידידות אפלטונית כל השנים. אפרופו רצינות ויחד עם הדברים האחרים, אני זוכרת איזה... הוא היה מנסה להסביר לי כל מיני דברים, ללמד אותי את עובדות החיים, ואני זוכרת איזה טיול, ישנו ככה בשקי שינה וכולם כבר ישנו, ואני שכבתי בשק שינה ליד שי, ושי ניסה להסביר לי חצי לילה איך מרגישים ביחסי מין. מה זה העניין הזה? ואני רוצה להגיד לכם שלפחות 5-6 שנים אחר כך הייתי בבעיה. חיכית לזה. הוא היה חברמן, הוא היה באמת שונה מבחינת תמיד לבוש והתנהגות. הוא היה מצחיק מאוד. מה שאגב מאוד הקשה עליי תמיד כמובן. כי משום שכמובן כולם אהבו אותו, כולן אהבו אותו. זה קושי מאוד גדול, במיוחד בגיל הזה, להתמודד עם זה שאת צריכה לשבת הרבה בעצם בצד, וזה דבר שאותי בתור בגיל ההוא, לפני הצבא אני מדברת, פשוט הוציא מדעתי הרבה פעמים.